אתמול שיחקתי עם אחותי מחבואים. לי היה כיף. 1, 2, 3 דנה. 1, 2, 3 דנה. 1, 2, 3 דנה. אבל לאחותי פחות. אז אמרתי לה, מזל שאנחנו לקוחות לאומי, כי הם כבר סדרו לנו בית יותר שווה, עם הרבה יותר מקומות להתחבא. לקוחות לאומי מקבלים אצלנו יותר. לאומי למשכנתאות, מזמין את לקוחות לאומי להנות מהטבות בלעדיות במשכנתה. חייגו כוכבית 3200 ושאלו על ההטבות הייחודיות.